שלום, תודה רבה שחזרתם אליי. שיעור קודם, הכרנו פעולות שמותר לנו לעשות על מערכת משוואות לינארית, שמשנה את המערכת, אבל שומרת על הפתרון. עכשיו נראה דוגמה איך משתמשים בזה בשביל באמת לפתור מערכת משוואות. בואו נתחיל. אז תחילה נזכר מהן הפעולות שמותר לנו לעשות, ורק אותן. שינוי סדר המשוואות, הכפלת משוואה בסקלר אלפא שונה מאפס, והוספה למשוואה כפולה של משוואה אחרת. נפתור מערכת פשוטה לדוגמה עם הפעולות האלה. הפעם אנחנו כבר יודעים מה מותר לנו לעשות, בואו נשתמש בזה ונראה איך אנחנו פותרים עם זה מערכת משוואות. הנה המערכת שנפתור, x מינוס 3y שווה 10, 3x ועוד 2y שווה 8. שימו לב, אנחנו עדיין עובדים על מערכות פשוטות, כי עוד אין לנו את הכלים. הכלליים בשביל לעשות את זה. אנחנו עדיין מגששים מה טוב לנו ומה כדאי לנו לעשות. נסמן את המשוואות ב-1 ו-2 ונפתור עם הפעולות המותרות לנו. אז הנה המשוואה הראשונה, הנה המשוואה השנייה. דבר ראשון שאני רוצה לעשות זה להפוא, להיפטר מ-X. כלומר, אני רוצה שכאן יהיה כתוב 0X. למה 0X? לא כותבים. איך אני אגרום לזה להיות 0? המקדם עכשיו הוא 2. אם אני אקח את המשוואה השנייה ואני אחסר פעמיים את הראשונה, יהיה לי כאן 2x פחות 2x, 0x. מה קורה עם שאר הדברים? מה שיקרה, זה מה שצריך לקרות. אז בואו נראה איך זה ייראה. יש לי, 2x פחות 2x, 0x לא כתבנו. y פחות 6 y זה מינוס 7 y ו-8 פחות 22 ייתן לי מינוס 14. מה קרה למשוואה הראשונה? לא נגעתי בה, לכן אני פשוט מעתיקה אותה, גוררת אותה איתי, שלא נשכח ממנה. מה עכשיו כדאי לי לעשות? ברור, לחלק את המשוואה השנייה במינוס 7. למה? כי אני אקבל את y וסיימנו. הנה, y שווה 2, זהו. x ועוד שלושה y שווה 11, y שווה 2. שימו לב, זו הייתה המערכת המקורית, ביצעתי פעולות מותרות וקיבלתי מערכת חדשה עם אותו פתרון, כי כל הפעולות שעשינו כל הזמן שברו לנו על המאזניים. אז אם יש לי ש-X ועוד y שווה 11 ו-Y שווה 2, אני אציב עכשיו את y למעלה ואני אקבל. ש-X ועוד 3 כפול 2 שווה 11, כלומר X שווה 5, Y שווה 2, או בצורה שבה אנחנו כותבים פתרונות, לא משאירים ככה, לא מסמנים בטוש זוהר, כותבים את זה כווקטור עמודה. X, Y שווה 5, 2. סיימנו לפתור. עכשיו, כדאי לשים לב לדבר חשוב. כל התהליך הזה, כל הזמן, x ראשון, y שני, x ראשון, y שני, x ראשון, y שני, x ראשון, y שני. אני לא נוגעת ב-x ולא נוגעת ב-y. במי אני באמת נוגעת? רק במקדמים. אם כך, למה אני צריכה לגרור איתי את x ו-y? בואו ניקח אותם, נשים אותם בצד. כשאנחנו זוכרים x ראשון, y שני, בכל המשוואות, כל הנעלמים מופיעים באותו הסדר בדיוק. נשים אותם בצד. נשחק עם המקדמים, כשנסיים לשחק ולקבל מערכת אחרת עם אותו פתרון, נחזיר חזרה את x ו-y ונפתור. במילים אחרות, נעשה את כל הפעולות האלה על המטריצות, על מטריצת המקדמים ועל המטריצת העמודה b. בואו נראה. איך זה ייראה בכתיב מטריצות? שימו לב, אני עומדת לכתוב לכם את כל הפעולות האלה שעשינו בכתיב מטריצות. זה עומד להשתנות מאוד מהר, אז תהיו ערניים. אהה, הנה המקדמים של x ו-y, והנה ה-b המתאים. שמנו את x ו-y בצד, ואנחנו משחקים רק עם המקדמים. אז במקום לעשות משוואה שנייה פחות פעמיים משוואה ראשונה, מה אני צריכה לעשות במטריצות? שורה ש... שנייה פחות פעמיים שורה ראשונה. שורות באנגלית אומרים רו. האות הראשונה היא r, אז אנחנו אוהבים לסמן את זה, r, r2 פחות שני r1, שורה שנייה פחות פעמיים שורה ראשונה, 2 פחות 2, מינוס 1, מינוס 6, ו-8, מינוס 22, זה מה שעשינו. מה קיבלנו? הנה, 0x, פה חייבים לכתוב את המקדם של x, כי אין חורים במטריצות. 0, מינוס 7 ומינוס 14. המשוואה הראשונה לא נגענו, אנחנו גוררים אותה בשורה הראשונה מבלי לשנות. מה עשינו אחרי זה? לקחנו את השורה השנייה וכפלנו במינוס שביעית. מה קיבלנו? 0, 1, 2. זהו, עכשיו יש לי מטריצת מקדמים, קצת אחרת. סיימתי לשחק עם נעלם, עם המקדמים של הנעלמים, עכשיו הגיע הזמן להחזיר חזרה את x לפה, את y לפה, את x לפה, את y לפה, ואלה b שלי, b1 ו b2. והנה המערכת החדשה שמתאימה למטריצה הזאת. x ועוד 3, y שווה 11, y שווה 2. עכשיו אנחנו יכולים פשוט לפתור, זו המערכת הפשוטה יותר שמתאימה למערכת המסובכת שהייתה לי כאן. עכשיו פותרים. כמובן שפה שום דבר לא השתנה, ה-y שווה 2, הצבנו למעלה, קיבלנו את x וכתבנו את הפתרון בתור וקטור עמודה. הנה איך אפשר לסכם את מה שעשינו כאן, את התהליך בפתרון המערכת משוואות. אתם נותנים לי מערכת משוואות a x שווה ל-b, שאותה אנחנו רוצים לפתור. מה נעשה? בואו נסכם את השלבים. קודם כל נעבור לכתיב מטריצות. למה? שימו את x ו-y בצד, אנחנו זוכרים את הנחות העבודה, תמיד ה-x'ים בצד אחד הנעלמים, החופשיים בצד שני, כל הנעלמים באותו סדר, אפשר לשים אותם בצד ולהתרכז רק במקדמים. נעבור לכתיב מטריצות, ax שווה ל-b, נבצע פעולות מותרות על שורות מטריצה, מטריצת המקדמים a, ווקטור המקדמים החופשיים B. לא לשכוח, יש לנו מאזניים. שיניתם משהו במשוואות, צריך לשנות את ה-B המתאים, עם אותה פעולה בדיוק. מקבל מערכת משוואות נוחה יותר לפתרון עם אותו אוסף פתרונות. ראיתם, עם מערכת מסובכת, הגעתי למערכת שהיה לי קל לחלץ את Y, להציב למעלה ולקבל את X. וזה מה שנעשה, נפתור את המערכת. הנוחה יותר על ידי חילוץ והצבה, בדרך כלל זה יהיה מלמטה למעלה. איך נחליט איזה פעולות לבצע? בטח, פה הייתה לי מערכת קלה, ישר ראיתי שאני יכולה לאפס את המקדם של X ולהתקדם. איך נחליט מה לעשות במערכות מסובכות יותר? שאלה מצוינת. בואו נראה רגע דוגמה. הנה ספוילר, מה מחכה לנו? נסתכל על המערכת AX שווה B כאשר, תראו איך נראית המערכת. הנה ה-A בכתיב מטריצות, כבר כתבתי בכתיב מטריצות, ממילא אני צריך לעבור לכתיב מטריצות. הנה A, מטריצת המקדמים, X הנעלמים, X קו כמובן, לא X בודד, ווקטור המקדמים החופשיים. זו המערכת שלי, AX שווה ל-B. בואו נפתור אותה. איך פותרים? הייתה לנו מערכת וקיבלנו את הדבר הזה ואנחנו רוצים לפתור. מה עושים? חוזרים למשוואות ופותרים על ידי חילוץ והצבה. הנה המשוואות המתאימות, x מינוס שני y ועוד 4z שווה 5, שני y ועוד z שווה 11, שלושה z שווה מינוס 9. הנה זה מופיע פה. עכשיו, לא בעיה לחלץ מפה את z, מחלקים בשלוש את שני האגפים ומקבלים z שווה מינוס 3. אה, אז לא בעיה, נציב אותו פה, נחלץ את y, נכון? קיבלנו y שווה 7. הנה x, z, הנה y, נציב פה y, נציב פה z, נחלץ את x ונקבל, תעשו את החשבון, x שווה ל-31. זהו, פתרתי. אם כך, מהו הפתרון? x, y, z שווה 31, 7 מינוס 3. לא לשכוח, אנחנו אף פעם לא משאירים את הפתרון בצורה הזו. סיימתי לפתור. רגע, איך זה הלך כל כך קל? מה מיוחד במטריצת המקדמים שהפתרון הלך כל כך בקלות? שאלה מצוינת. בואו נסתכל על זה שוב. הנה המערכת. תסתכלו טוב טוב על המטריצה הזו. איזו מטריצה מיוחדת אני רואה מול העיניים שלי. אה, מטריצה משולשת. נכון. זו באמת מטריצה משולשת עליונה. היא ריבועית. כל מה שמתחת לאלכסון זה אפסים, ולכן היא משולשת עליונה. אבל לא לשכוח שכשאנחנו פותרים מערכת משוואות, המערכת שלנו היא לא בהכרח אם משוואות ואם נעלמים. המערכת לא בהכרח תהיה ריבועית. יכול להיות שמספר המשוואות ומספר הנעלמים לא יהיו שווים. אז המטריצה לא תהיה ריבועית. Mm. אז בואו נחשוב שוב, איזה מין מטריצה זו אם היא עלולה להיות גם לא ריבועית. אהה, מדורגת, נכון. למה? מספר האפסים הולך וגדל משורה לשורה. אז גם אם המטריצה לא הייתה ריבועית, תחשבו לרגע שזה איננו. משולשת? היא לא. אבל מדורגת היא כן. או תחשבו שהשורה הזו איננה. פה יש אפס, אפס אפס. היא מדורגת. Mm. למה שמטריצה מדורגת באמת תשפר לי את היכולת לפתור את המערכת? מה מיוחד במטריצה מדורגת, שהמערכת שמתאימה לה כל כך נוחה לפתרון? Mm -hmm. במטריצה מדורגת, מספר האפסים הולך וגדל משורה לשורה. מה זה אומר במשוואות המתאימות? במשוואות זה אומר שמספר הנעלמים הולך וקטן ממשוואה למשוואה. כי אם יש לי אפס, הנעלם לא מופיע במשוואה. מספר האפסים הולך וגדל, מספר הנעלמים במשוואה הולך וקטן. ואז אפשר לפתור על ידי חילוץ והצבה מלמטה למעלה. זה היתרון של מטריצות מדורגות. זהו, להפעם. בפעם הבאה... כל מה שעשינו עכשיו נכתוב בצורה פורמלית, ואז נוכל לראות איך משתמשים בכלים האלה בשביל לפתור מערכות ממש מסובכות. תודה רבה לכם.